יכול להיות שההבדל בין השנה שעברה לשנה זה העובדה שעכשיו כבר הגעתי עם קצת יותר ציפיות ולחץ? כן, בטוח היה לחץ, אבל אני לא חושבת שבגלל שחקתי פחות טוב. אתה יודע, זה טניס, יום משחקים ממש טוב, יום לא משחקים טוב. לא, זה לא הרגשתי שאני לא יכולה שלא שחקתי טוב בגלל הלחץ. מה קרה במערכה השנייה שאיבדתי את הרוב 5-2? היה 5-3 ושוב פעם, אין מה להסביר, אתה יודע, אני שחקתי קצת פחות טוב והיא שיחקה איזה גיים אחד ממש טוב, עניין של ביטחון. אני לא חושבת שהייתי באמת אביה בסך הכל גם, אז היו פשוט ירידות ועליות גדולות מדי. איך מתאוששים לקראת מחר? לקראת מחר יש לי, אני מקווה שהסוגות יהיה קובע, אתה יודע, עוד בסך הכל לא בזמן משחק של שחר ואחרי זה הפסקה של חצי שעה. אין מה להתאושש, אתה יודע, זה הפסד, אני לא יכולה לעשות עם זה שום דבר יותר, אני יכולה רק ללמוד ולשפר למחר ולזוגות. אין זמן יותר מדי לדיכאונות. הייתה במהלך השבוע איזושהי הכנה מיוחדת לקראת שחקנית ספציפית? כמו למשל היום? האמת שרק ידענו לפני יום או יומיים שהראשונה שלהם לא באה, שרנצ'רוס לא באה, אז חשבתי שאני אשחק נגד מיכאלה קרלצ'ק, ואני גם פחות מכירה את ביביאן שופס, היא רק לפני ממש כמה חודשים נכנסה לטופ 200, היא תחילת שנה שעברה הייתה מדורגת, במות בעולם לפי דעתי. אבל כן, שוב פעם, ידענו קצת גם ליום פתאום הלכו וראו את המתאמנות ועשינו מה שיכולנו. זהו, צריך לקרוא מזה. זהו, עוד מישהו? לא? מה את יכולה לספר קצת על ההכנה באופן כללי, מעבר לזה, כל השבוע שעשיתם פה, כל השבוע שהייתם כאן? הגענו ביום ראשון בצהריים, עשינו אימונים, יום שני ירד גשם, עשינו רק אימון אחד בערב והלכנו כולם ביחד באוקר אחרי הכושר. אימונים, עשינו אימוני זוגות אני ושחר, התראינו, אתה יודע, אימונים ביחד, וזה גם נחמד להיות כל הנבחרת ביחד, בסך הכל זה שבוע שאנחנו מאוד אוהבות כולנו ואנחנו מאוד מגובשות. שאלות? תודה.